כעת אנחנו רוצים לשוב ולעסוק בדוח מבקר המדינה החמור שפורסם אמש, ועניינו ביקורת הרשויות המקומיות, קריית שמונה ונצרת עילית. עשרות עמודים בדוח הזה מוקדשים להתנהלות הלקויה של עיריית קריית שמונה בשלל נושאים. רן בר מעוז כתבנו מסכם את עיקרי הדברים שלא ממש הצליחו להפתיע את התושבים בעיר. הנה. דוח מבקר המדינה שפורסם אתמול הוא סיבה למסיבה עבור התקשורת. עבור הרשויות המקומיות אין ספק שזה יום שהם היו מעדיפים לשכוח. לקריית שמונה הוקדשו בדוח 34 עמודים, שאיך לומר זאת בעדינות, לא גורמים הרבה נחת לפרנסי העיר. קצת לא נעים לנו לומר אמרנו לכם, אבל ברוב דוח המבקר מועלות טענות שכבר התרענו עליהם לפני כן. אותו מקום, אותו שעה, אותו לכלוך שם. עדיין יש שם את כל הערימות האלה. גם כאן לא חסך המבקר את שבטו מפרנסי העיר, וכך נכתב: הפחים בעיר קדושים, ובאגף שיפור פני העיר לא בחנו את הצרכים הנוגעים לפינוי ההשפעה, כמו הגדלת מספר פחי ההשפעה בעיר. הרגשה זיפתית, אנחנו מרגישים מוזנחים, כאילו אנחנו לא שייכים בכלל לקריית שמונה. גם בכל הקשור לשירותים בסיסיים לתושבים ותחזוקת גני הילדים, הקדיש המבקר פרקים שלמים. בחודשים האחרונים הבאנו לכם כאן את תושבי העיר שהעזו להתלונן בדף הפייסבוק ונמחקו. מדובר בתופעה, כך שבעצם מדובר באיזושהי סתימת פיות כוללת. שימו לב מה אומר המבקר, תמונת מצב עגומה בנוגע לרמת השירותים שהעירייה מעניקה לתושביה, עד כדי היווצרות מפגעים תברואתיים ובטיחותיים. נזכיר שבפעם האחרונה ששידרנו כתבה בנושא, כשילדה בת 8 נפצעה במגלשת גן משחקים, העירייה לא תקנה את הבעיה, והסתפקה בפתק לילדים שלא יודעים לקרוא, הגלישה אסורה. אני פונה לתושבי העיר ואומר להם, רבותיי, אל תוציאו את הילדים שלכם לשחק בגני השעשועים, אם לא לימדתם אותם קרוא וכתוב, לפחות בגיל 3. בדוח המבקר לא הוזכרו מפגעים אחרים שאנחנו הצלחנו לצלם בשנה האחרונה בבתי הספר ובגנים בעיר. את הביקור האחרון באחד מבתי הספר, שם מצאנו אין ספור מפגעים חמורים ביותר. אנחנו עדיין זוכרים היטב. לא מפריע לי בכלל. ואתה תשלם אותי בכלל לפני שאני אקפול לך את המצלמה הזאת. אלו הם רק חלק מהדברים, וזה מבלי להזכיר את הסכנות בכבישים, הגירעונות העצומים שעולים על 20 מיליון שקלים, ואת החברה הכלכלית אותה מתאר המבקר כבעלת ליקויים חמורים, גורמת למחדלים, וככלל, ממליץ לעירייה לבדוק את המשך ההתקשרות איתה. אבל שאלת השאלות עדיין נשארה פתוחה, האם מסקנות המבקר שנפרסו על 34 עמודים ייושמו, או שמא חלילה, לא עלינו, יונחו באחת המגירות במרתפי העירייה, ויעלו אבק. זהו ההתחלה, בדף חדש אתה נוגע, ביום הזה תישא תפילה, תדע שיש מי ששומע, אל תוותר מיד, ויש לך מרחק ללכת, אל תוותר מיד, אם לא עכשיו אולי עוד שנה. היום הזה הוא התחלה, תחשוב אתה יכול אחרת, והתשובה לשאלה בתוך החיים מסתתרת. אל תפחד עכשיו, כי לא עבדה לך הדרך, אל תפחד עכשיו, אם לא היום אולי עוד שנה. עולם מוזר, כולו שלך, כשהתקווה בלב בוערת, יש בדידות, יש כאב, והתקווה איתך נשארת. אל תאבד אותה, תשמור עליה, מה יהיה מחר אני יודע. זה אתה ראשון, בעצמך אתה בחרת.
זה הניצחון, בעצם זה שלא נשברת. אל תתייאש עכשיו, האמונה אותך שומרת. אל תתייאש עכשיו, גם אם חלפה